שלום, אני פטל וברוכים שבים לפוקימון אדום אש. אני לא כל כך זוכר מה עשיתי ביום פעם שעברה, כי עבר די הרבה זמן מה ששיחקתי, אבל אני חושב ש... סיימתי... הגעתי לעיר הזאת, ושנייה, בואי נפתח את המפה, שנייה, אני אבדוק את מה אנחנו רוצים לעשות. בעיר הזאת הבאסתי צוות רוקט, אני חושב שגם ניצחתי את המכון, אבל אני לא בטוח. וקיבלתי אפשרות להעיר את סנורלקס, עכשיו יש פה איפשהו סנורלקס ישן ויש פה סנורלקס ישן. אבל לפני שאני אעיר את סנורלקס, אני רוצה לגמור את העיר הזאת, לראות מה הסיפור שלה. ואז אני אעיר את סנורלקס. נראה לי שזה כל מה שיש לי לעשות, אני לא זוכר. נעמדר. וכרגע לא יכול להיכנס לשום בניין משמעותי בעיר הזאת. אני כן, אם אני זוכר נכון, יש פה את הדוג'ו, שזה כמו מכון בערך, ואת המכון שהוא חסום על ידי צוות רוקט. והחלטתי שמה שאני אעשה קודם, לפני הדוג'ו הזה, זה להיכנס לבניין הזה. אין מושג מה זה. זה סנור, הוא ישן. זה הבניין של סילפקו, שזה מי שעשה את המכשיר שעזר לי לראות את הרוחות רפאים, ונראה שצוות רוקט או שהם שולטים בו או שהם מנסים להשתלט עליו. לפחות אני יכול לרוץ כאן. הבניין ריק, אין פה אף אחד. מילים ומספרים שלא הגיוניים. כנראה שצוות רוקט השתלטו על המקום הזה, כי אין אף אחד בקבלה ותקשיבו למנגינה רק. היי, בואו נבדוק, אולי יש לי כאן את ה... וואו, המנגינה הזאת מעצבנת קצת. נופ. מעלית. כמה קומות יש? אני לא אעלה במעלית. 11 קומות. משרד קומה ראשונה. הנה המעלית. היי ילד, מה אתה מסתובב? יש את צוות רוקט, השתלטו על המקום הזה. גולבט. איבי, נכון, יש לי איבי. התקפת מהירות. הייתי רוצה לפתח את איבי, אבל אני לא יודע איזה... למה שווה לפתח אותו. איזה התפתחות של איבי הכי טובה. הייתי צריך להתקיף עם איבי עוד פעם ולגמור עם איבי רק. עוד זובץ, מי של הטלפים. וואו. קריקי. הטלפים וראתי קייץ.
הצלחתי את האיש הזה כסף. סיליקו תהיה שייכת מקושרת לצוות רוקט. הוא עוקב אחריי, הלו, זה כל רנדומלי. שנייה, לפני שנראית פה למטה, מה זה? אוקיי, זה הקפיץ אותי לקומה 8. בואו נלך לקודם כל לפי המדרגות, אחר כך נתחיל עם השיגורים האלה. המקום הזה מחוץ לתחום, לך הביתה. אז המתן הזה הוא כאילו צוות רוקט? טוב, הוא נראה קצת כמו מתן מטורף. בעצם למה מטורף? ג'רי המדען. אאוץ'. חשמל נגד מים לא... אה. אוקיי, הוא לא... רק עשה אותי ב... פרלייז. זה המדרקון. אה, עכשיו אני גם מבולבל. לא נחמד לי. אוי, יופי. אה! אאוץ' יאוץ'. טוב, אני כבר לא מבולבל. עשה השמדה עצמית. טוב. השמדה עצמית היא תקפה שהיא... טוב להשתמש בה רק כמוצא אחרון לדעתי. חבל לבזבז פוקימון שלהם רק כדי... לא נראה לי גרידוס נוסס. אתה יכול לפתור את המבוך שנמצא פה? זה לא מבוך קל. כל המשקרים האלה. איך לרפא את הפוקימונים שלי? מצחיק שצוות רוקט לא חסמו לי את ה... מגז פוקימונים לרפא את הפוקימונים שלי, כאילו... אם הם היו חוסמים את המרכז פוקימונים, אז לאנשים היה הרבה יותר קשה להילחם נגדם. נו, מילא. צוות רוקט הם לא הכי חכמים בעולם. מה אני חושב? אני חושב לפתח את איבי. איפה נמצא החפצים האלה? אבן מיוחדת שמאפשרת לפוקימונים מסוימים להתפתח. נשמור, נראה אם התוצאה תהיה מעניינת. אני לא כזה בקי בנפלאות האיבי. אני גם לא יודע אם אני צריך את המונסטון הזה בשביל מישהו מסוים. בואו נראה אם יש לי עוד משהו כזה. לא, זה מונע התפתחות. טוב, יאללה, בואו נשתמש. אני לא יכול להשתמש בזה על איבי. באסה. כי אני יודע ש... אבל אני לא יודע, אני רוצה לראות...
רוצה לדעת איך לפתח את איבי למשהו טוב. לילדים להיות חוזר. אוקיי. קיובון. רגע, איזה רמה הוא? 29. אז כך פיג'י אותו שוב, רמה 30, רמה מעל 29. לא ממש חזק. כן, רוח. גם לא ממש חזק. אאוץ'. כיף מהירות. גם לא ממש חזק. אז אולי פיג'יוטו לא מספיק טוב בשביל... לא מתאים לקרב הזה. טוב, מת בכל זאת. אוי, שלא יתנו לי להחליף, לא נורא. זה כשהוא עושה לו את אותה מתקפה שעשיתי עליו, וזה היה כל כך הרבה יותר חלש. רצפות עם בצורת יהלום הם שיגור. השיגרים הם האמצעי מעבר של הבניין הזה, טכנולוגי של המעבר הזה. אוקיי, בוא נראה. לא, אני צריך כרטיס כניסה. אוקיי, אז החדרים האלה אני לא אוכל להגיע בלי כרטיס. אני צריך למצוא כרטיס. אולי פה יש? לא. אוקיי, פה אני אתחיל עם לעלות למעלה במדרגות, ואז אני אעבור לשיגורים. כן, כן, שמענו לך. תפסיק להסתסק איתנו, ילד. רדיקייט. גרידוס. שם מקום. אאוצ'י אאוץ'. לא מספיק. היפנו. נשיכה. עושה איזה סייבל לטאקל, אבל לא רואה משתמש בנשיכה. אה, הוא לא... זה המרקון. אני אחליף פה כמו... או-או, גז רעיל. מה 30? ליר. ליר הוא אומר הוא מוריד את ההגנה של האויב, נכון?
טוב, זה עדיף על ספלאש, אבל ברגע שיהיה משהו יותר שווה אני אשים אותו. נראה לי שגרד לא שימו את נט. טוב, אני הולך לשים את פלארף, בא לי לחזק אותו קצת, ונחמד לי שהוא לא הכי חזק. יש אמבר, אה, הוא נשרף, איזה יופי. פרצוף מפחיד, מגה אגרוף. הבושקי. אני עובד בסילפקו, מה אני יכול לעשות? לא צריך כרטיס, כרטיס עוד שיגור, עוד שיגור. יש מקומות שאתה לא יכול להגיע אליהם בלי כרטיס, מן הסתם יש מקומות שאתה לא יכול להגיע אליהם בלי שיגור. עכשיו צריך לעלות לקומה 3, אני רק אלך לרפא. אוקיי, ופה נגמר המשחק שלי. פעם הבאה אני אמשיך לקומה שלישית. הקומה הבאה, אני לא זוכר אם צריך להגיע לשלישית או שסיימתי את השלישית. אמשיך לעלות במדרגות, ברגע שכבר לא יהיה לי אפשרויות אני אתחיל להיכנס למשגרים. בינתיים, אל תשכחו להגיב, להירשם, לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי!